איך תדעי אם בושה כלכלית מנהלת את העסק שלך? נעים מאוד, כי אני לידור האלה, ואני מראת דרך לכלכלת רגשות, והיום אני רוצה להתייחס לשאלה הזאת, שאלה לא פשוטה, מפגישה אותנו עם לא מעט כאב, אז אני כבר אומרת טריגר, אזהרה, אנחנו הולכים לגעת באחד הרגשות הכי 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 כואבים, ויותר מזה, לראות איך כשזה לא מטופל, זה משפיע על החיים שלנו, בטח על החיים העסקיים והכלכליים שלנו, אבל עם סוף אופטימי, כי יש מה לעשות. אז אנחנו חיים בעולם עסקי, שניהול מוצלח של העסק, הוא לא רק קשור כמה העסק רווחי, וכמה כסף אני מצליחה לייצר כל חודש או כל שנה וכו', אלא מה לעשות, ניהול של כסף מביא לפתחנו גם התמודדות עם אתגרים רגשיים, כלכליים, לא פשוטים. שימו לב שאני הרבה מדברת על רגשות כלכליים. רגשות כלכליים זה הרגשות שעולים במפגש שלנו עם כסף, ובאופן ספציפי במפגש שלנו עם כסף בעסק. ואחד האתגרים הגדולים ביותר הוא התמודדות יעילה ומועילה עם תחושת הבושה הכלכלית. ומי שחווה בושה כלכלית, יודעת כמה זו תחושה צורבת, כן? תחושת כישלון צורבת וכואבת, והרבה פעמים היא משתקת אותנו בגלל החשש שלנו מאיך הסביבה שלנו תגיב ומאיך ישפטו אותנו אחרים בסביבה שלנו. אבל לפני שאנחנו נכנסים לחלק האופטימי של מה אפשר לעשות עם בושה כלכלית, אני רוצה קודם כל שנבין מה זה בכלל בושה כלכלית. אז בושה כלכלית מתארת תחושות של עלבון, אפילו השפלה, מבוכה, וכמו שאמרתי, חוויית כישלון, שנובעת מהתוצאות הכספיות שיש לנו בעסק, או ממצוקה וקשיים כלכליים שיש לנו בעסק. הבושה הזאת בדרך כלל נובעת מהפחד של איך אחרים יסתכלו עלינו, מה הם יחשבו עלינו, מה הם יגידו עלינו, אם רק הם יגלו מה באמת קורה אצלנו מאחורי הקלעים. ולבושה הזאת מתלווה חשש כבד מאובדן השם הטוב שלנו, בדרך כלל שם טוב שנבנה לאורך שנים והולך לפנינו, מפגיעה אנושה במוניטין המקצועי שלנו, שבאמת בנינו אותו גם באהבה, אבל גם בדם ויזע ודמעות לאורך כל השנים, ובאופן כללי זה החשש הזה מאי הצלחה, או כמו שאמרנו, הכישלון, אבל ברמה, החוויה הזאת היא רמה אישית, כאילו זה אומר משהו עליי, אוקיי? ומן הסתם, אם אני נמצאת במקום הזה, אז המצב רוח שלי, המורל שלי, התשוקה שלי, המוטיבציה שלי, כל אלה נפגעים, כולל היכולת שלי לקבל החלטות או להוציא מהכוח אל הפועל פעולות מושכלות שיטיבו איתי ועם העסק שלי, ובנוסף, אם אני כלואה בתוך הלופ הזה של בושה כלכלית בתוך העסק, אני... זה עשוי לפגוע גם בבריאות הפיזית, גם בבריאות הנפשית, גם בבריאות המנטלית, וכמובן במערכת היחסים שלנו בכל הרובדים של העסק, בין אם זה עם הלקוחות שלנו, בין אם זה עם ספקי השירות שלנו, בין אם זה עם עובדים ועובדות אם יש לנו כאלה בעסק, וכיוצא בזה. אז מה בעצם גורם לאותה בושה כלכלית להתעורר? קודם כל, לחץ חברתי ומקצועי. אנחנו כולנו חלק מחברה מערבית, מודרנית, קפיטליסטית, ששמה דגש לא פרופורציונלי על הצלחה כלכלית. והרבה פעמים הנטייה זה להתעלם או להקטין ולצמצם את החשיבות של מרכיבים אחרים של הצלחה. יכול להיות שיש לי הצלחה מקצועית, ויכול להיות שאני מאוד מאוד מצליחה במערכות היחסים שאני מצליחה לפתח עם אנשים, ויכול להיות שיש לי עוד דברים שאני מאוד מאוד מצליחה בהם. והקטע הכלכלי הוא אחד מהמרכיבים של ההצלחה. אבל בחברה הקפיטליסטית, בוטום ליין, שורה תחתונה ושורת הרווח, ואם את לא שם, אז את כישלון מעליך על שתיים. וכאשר אנחנו כבעלות עסקים לא עומדות בציפיות החברתיות, התרבותיות,
ולא עומדות בציפיות הכלכליות האלה, אז במיוחד כשהעסק שלנו מפסיד, מדשדש במקום, לא מצליח להתרומם ולצאת ממצב של הישרדות ולשגשג ולהרוויח, אז תחושת הכישלון של בעלת העסק רק הולכת ומתגברת, והכישלון תמיד הולך יד ביד עם בושה, אוקיי? זה חד משמעית. הדבר השני זה הציפיות שלנו מעצמנו. הרבה פעמים, אני אעיד על זה בתור אחת שהייתה שם לא פעם אחת, אנחנו מציבות לעצמנו יעדים כלכליים מאוד מאוד גבוהים, לרוב גבוהים מדי, אנחנו בכלל לא יושבות ושואלות אם זה מה שאנחנו רוצות, או זה משהו שיהיה לנו נעים לעשות אותו ולהגיע אליו, אנחנו נמצאות הרבה פעמים בסביבות עסקיות שכולם מכוונים למיליון הראשון ולמיליון השלישי, ולמאה אלף או בוא נעשה 10X, כן? כל הדברים האלה, ואז גם זה בסביבה שלנו, אבל אז אנחנו גם מצפות את זה מעצמנו, וכשאנחנו לא עומדות ביעדים האלה, או לא מגיעות אליהם, ותוך פרק זמן בדרך כלל מאוד קצר שאנחנו מציבות לעצמנו, אז עוד יותר יש גם תחושה של אכזבה וגם תסכול, אבל גם בושה מאוד מאוד גדולה. שהנה שמתי לי יד ושמתי לי מספר, והפער בין מה ששמתי לבין מה שהצלחתי להגיע הוא כל כך גדול, מה זה אומר עליי? ומה זה אומר? לאיך הסביבה תגיב לזה. במיוחד בסביבות עסקיות, שאנחנו גם צריכות להביא סיפורי הצלחה, ולכתוב בסוף השבוע את הסיפור הווין ווין שלנו, ואם זה לא קשור לכסף ולזה שעמדנו ביעדים שלנו, או עברנו אותם בצורה משמעותית, זה יכול לגרום לנו פשוט לא לשתף ולא לספר, כי אנחנו לא עמדנו בציפיות של עצמנו, ואנחנו חוששות מהתגובות של הסביבה. הדבר הנוסף זה פחד מכישלון, כי כשאנחנו עשינו טעויות בעסק, או פעלנו ומסיבה כזאת או אחרת לא הצלחנו לעמוד ביעדים או להשיג את המטרות שלנו, אז הכישלון העסקי או הכישלון הכלכלי, הרבה פעמים אנחנו לוקחות אותו עלינו, כאילו אנחנו כבנות אדם וכבעלות עסק נכשלנו. עוד פעם, זה תמיד מסתובב סביב מה יגידו ומה יגלו, מה יגידו או מה יחשבו בעקבות מה שיגלו עליי. אנחנו, מי שלא מכירה את הנושא לעומק, הנושא של בושה, בושה זה לא רגע, זה לא רגע שהוא מולד, זה רגע שנרכש. ובכל סיטואציה בחיים שלנו שלא הסביבה הגיבה אל משהו בנו, כאילו שמשהו לא בסדר בנו, ולא אהבו אותנו על אותו חלק, או לא קיבלו אותנו, החשש הכי גדול זה שינדו אותנו מהשבט ויחרימו אותנו, ובעצם יגזרו עלינו גזר דין מוות. לכן, לא סתם אנשים אומרים את המשפט למות מבושה, או שהאדמה תפער פיה ותבלע אותי, כי אני לא יכולה להתמודד עם הבושה הזאת. זה ממש, זה פחד קמאי שנמצא בכל אחת ואחת מאיתנו, לא מעכשיו ולא וכולי. ולכן, אם אני אקשל, החשש ממה יקרה בסביבה שלי הוא כל כך כל כך גדול, וזה רק הולך ומגביר את תחושת הבושה. אז איך שלא נסתכל על זה, זה בושה לא עומדת, היא לא עומדת בזכות עצמה, היא מאוד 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 קשורה למערכת היחסים שיש לנו עם העולם החיצוני, בתגובה למה שקורה אצלנו בתוך העסק, ובתגובה לתוך מה שקורה אצלנו בכספים בעסק. אז איך זה נראה הלכה למעשה בתוך העסקים שלנו, הבושה הכלכלית? אז אני רוצה לתת כמה דוגמאות קונקרטיות, הן גם קשורות לדברים שאני חוויתי והתמודדתי איתם בעסק שלי, וגם דברים שאני פוגשת על בסיס יומיומי מהאנשים שאני מלווה אותם בדרך. אז קודם כל, הסתרה. אם יש משהו שבושה גורמת לנו, זה להסתרה, לשתיקה ולהלקאה עצמית. אז אנחנו מסתירות את המצב הכלכלי הרבה פעמים מאנשים שהכי קרובים לנו, מבני הזוג שלנו, מבני המשפחה הקרובה או המורחבת, מהחברות, בטח מהקולגות שלנו, ולרוב בצורה לא מודעת אנחנו מסתירות את המצוקה ואת הקשיים הכלכליים, ובוחרות שלא לשתף במה שאנחנו עוברות בתוך העסק,
עוד פעם, מאותו חשש של מה יגידו עלינו ומה יחשבו עלינו ושיתפסו אותנו ככישלון מהלך על שתיים. אבל מה שקורה עם ההסתרה הזאת זה מצד אחד. ומצד שני, בגלל שאנחנו כל כך עסוקות במה יגידו ומה יחשבו עלינו, אנחנו נעשה שוב בצורה לא מודעת, זה לא משהו שאנחנו עושות הרבה פעמים, הכאב הוא כל כך גדול סביב בושה, שאנחנו מנכסות לעצמנו כל מיני דפוסים ודרכי התמודדות, כדי לא להיפגש עם הכאב הזה, ואחת הדרכים זה להעמיד פנים. זאת אומרת שכלפי חוץ, אני ינהל חיים רבתניים, אני אקנה את הג'יפ 4x4, אני אצא למסעדות יוקרתיות, אני יטוס לעוד חופשה בחול, או לאיזשהו ריטריט מפונפן, כמובן, או אצא לאיזשהו מסע שופינג, ואתחדש לי בגרדרובה חדשה. וכמובן, אני אצלם את עצמי, ואני אעלה לרשתות החברתיות, ואני רוצה שכולם ידעו שבמקום הזה של השופוני, עוד פעם המוטיבציה מאחורי זה היא מוטיבציה חיובית, אנחנו רוצים ורוצות שיאהבו ויקבלו אותנו, ואנחנו כל כך מפחדות, כל כך מפחדות שאם ידעו את האמת עלינו, יחרימו אותנו. זה חשוב להבין, אני לא שופטת את זה, ואני לא מאשימה אותנו, אף אחת מאיתנו, לא את עצמי ולא אחרות, שאנחנו פועלות ככה, בסך הכל המוטיבציה, זה מה שאנחנו רוצות, שיאהבו, שיקבלו, שיעריכו אותנו. אבל אנחנו, כל הדבר הזה של להעמיד פנים, כאילו המצב נפלא, והנה, הרי אם אני יכולה להרשות לעצמי לנסוע לחול, ולקנות לעצמי מלתחה חדשה של בגדים, אז כנראה שהמצב שלי טוב, כשבעצם אנחנו מסתירות מצוקה כלכלית, וקשיים כלכליים משמעותיים שמתקיימים בעסק. הדבר הנוסף הוא מתחבר גם לעניין הזה, זה שמירה על מראית עין, במיוחד כלפי לקוחות פוטנציאליות, ואיזושהי התמקדות בשיווק, או בהשקעה בשיווק שהיא מוגזמת, מעל היכולות שלנו. אז חלק מהליצור רושם כאילו הכל טוב אצלנו, במיוחד בתחומים של אלה שעוסקות בעזרה לזולת, אז השקעה של המון המון כספים בפרסום הממומן, להעלות כל מיני עדויות או פרסומות שבעצם משדרות שאוטוטו אנחנו בסולד אאוט, אוטוטו הכנס מתמלא, אוטוטו הסדנה מתמלא, אוטוטו הקורס מתמלא, כשבעצם הזמנו חברות שלנו להשתתף ללא תשלום כדי למלא את השורות, ואז אנחנו נגיד נותרו רק איקס מקומות אחרונים, שלמעשה מי שכן נמצא בתוך האירוע הזה, הם לא אנשים ששילמו לנו, אלא אנחנו נעזרות בהם בתור, איך קוראים לזה, כמו ניצבים בסרט, שהם מלאו לנו את הסדנות ויתנו רושם, שאני מבוקשת, ואם אני כזאת מבוקשת, אז כדאי לכם לבוא לכנס או לסדנה שלי, או שכותבים, נשאר לי רק מקום אחד החודש פנוי בקליניקה, כדי לתת תחושה שהקליניקה מלאה, והנה התפנה לי מקום אחד, ואוטוטו הוא יתפס, אז כדאי לכם להגיע. כשזה עוד הפעם, זה לתת תחושה למראית עין שאצלי הכל בסדר, כשאנחנו בתוכנו יודעות שזה רחוק מן האמת. וכל זה נעשה כדי בעצם לשמור על המוניטין, המוניטין המקצועי, המוניטין העסקי, וכל זה, זה מנגנון שמגן עלינו ממפגש עם רגשות הבושה, ובמיוחד הבושה הכלכלית. דבר נוסף זה להימנע מלבקש הלוואה, או מימון, או עזרה כספית כזאת או אחרת. מצד אחד, אם אנחנו בקושי, אז אנחנו זקוקות הרבה פעמים לאיזשהו מימון נוסף, ולא בשביל רק לחבות את השריפה, אלא כדי להשתקם ולעשות משהו לטובת העסק. אבל אז יש את החשש המאוד מאוד גדול, שאם אני אפנה למשפחה שלי לבקש הלוואה, או הלך לבנק, או הלך לאיזשהו גורם שיכול, גורם מממן אחר, או איזשהו משקיע פוטנציאלי, והם יגלו, הם יבקשו לראות מה קורה בעסק, והם יגלו מה קורה בעסק, אז יחשדו בנו, ויאשימו אותנו, וישפטו אותנו, שאולי לא קורצנו מהחומר המתאים להיות בעלות עסק, ושאנחנו לא יכולות לנהל עסק כראוי,
לאור התוצאות הכלכליות העגומות שיש כרגע. ואז בעלת העסק שהיא נמנעת מלפנות ולבקש עזרה בזמן הנכון, אז זה יכול לגרום לעיכובים בתהליך של שיקום העסק, ההרחבה של העסק והצמיחה של העסק. אם אני נמנעת מלבקש עזרה כספית, אני גם הרבה פעמים נמנעת מלבקש עזרה מקצועית. זאת אומרת, אני נמנעת מהתייעצות עם מומחים ומומחיות. אני לא אפנה לייעוץ עסקי, אני לא אפנה לייעוץ פיננסי, אני לא אפנה לייעוץ נפשי ורגשי, למרות המצוקה, והיא מצוקה פסיכולוגית מאוד מאוד מורכבת, בגלל שאנחנו מרגישות בושה, ואנחנו מתגשות להודות קודם כל בפני עצמנו, שבונה יש פה מצוקה רצינית, משמעותית, ואני זקוקה לעזרה, ואחר כך בכלל להעמיד את עצמי במקום הכל כך פגיע, והנזקק שאומר, אני לא מצליחה לבד לטפל בזה, אני צריכה אתכם, לא משנה למי אני פונה, כן, לעזרה, והניסיון להתמודד לבד עם הבושה הכלכלית, גם ככה כשאנחנו מתמודדות עם בושה כלכלית, אנחנו נמצאות, המערכת העצבית והמערכת הרגשית שלנו, נמצאת במצב הישרדותי, שזה המצב הכי גרוע לנהל ממנו את העסק, אוקיי? אז זה גם מחמיר את המצב שלנו עוד יותר, וכשאנחנו, כמו שאמרת, כשאנחנו נמצאות במצוקה רגשית וכלכלית, אז הנטייה שלי היא לפעול מתוך מקום הישרדותי, כי אני לא נמצאת בתוך אלון החוסן שלי, אני או בפייט, או בפלייט, או בפריז, או בפון, או בכל מיני מנגנוני הגנה והישרדות אחרים, שהם בדרך כלל שמה אנחנו מתקשה לקבל החלטות שהן מושכלות, והן מותאמות בזמן אמת, שיטיבו איתי גם בטווח הקצר וגם בטווח הארוך. עוד דבר זה כאילו כל מה שקשור להימנעות ממגע עם אנשים, בין אם זה אירועים חברתיים, או בין אם זה אירועים משפחתיים, או בין אם זה אירועים עסקיים, או אירועים מקצועיים, אז כן, יש גם את האלמנט של האם יש לי או אין לי את הכסף להשקיע באירוע הזה, אבל מעבר לזה, אנחנו יודעות שהרבה פעמים חלק מההזדמנויות העסקיות וחלק מאפילו הלקוחות, המפגש עם הלקוחות הפוטנציאליים שלנו נמצא בדיוק במקומות האלה. אז זה לא סוד שכדאי לנו להיות במקומות האלה ו-to show up, כן? ש-showing up is 90% of the work. אבל כשאנחנו לא רוצות להיות במקומות האלה, בגלל שאנחנו מרגישות מבוכה, אנחנו לא רוצים שישאלו אותנו מה שלומנו, מה שלום העסק, או שנלך לשם ועוד פעם ניקח את האלטרנטיבה של להעמיד פנים, וראיתי את זה קורה לא מעט פעמים, בטח בתוך תוכניות עסקיות, שאנשים לא באמת מספרים על האמת מה שקורה אצלם בעסק. אז אם אני חוששת מהשאלות האלה, ואני גם מישהי שלא כתוב לי, אני יודע אחת שכתוב לה על המצח, אני לא יודעת לשקר ואני לא יודעת להעמיד פנים. אז ואם שואלים אותי, אני אומרת, אתם באמת רוצים לדעת? ואני מספרת בכנות את האמת. אבל כדי להיות בסיטואציה הזאת ולהגיד, ישאלו אותי, אני אצטרך לדבר על זה, אני צריך לחשוף את זה, אז אני מעדיפה בכלל לא להגיע למקומות האלה. וכמובן שאני אספר לעצמי למה אני לא הולכת, יהיה לי הרבה מאוד הסברים הגיוניים להצדיק את ההימנעות שלי מהמקומות האלה, אבל מעצם ההימנעות אני גם חוסמת את עצמי, מבעצם לחשוף את עצמי להזדמנויות שאולי היו מסייעות לי לצאת מהמצב הזה. אוקיי? הדבר הנוסף, לא פחות כואב, זה כשהמצב, במיוחד כשהמצב הולך ומחמיר, אז ההתעלמות מכל מה שקשור להתראות, בין אם זה ממוסדות פיננסיים, בין אם זה מרשויות, בין אם זה מספקים, זאת אומרת, אני רואה שיש טלפון מהבנק, אני לא יענה. אני שמה לב שהגיעו מיילים שזה כבר לא רק לשלם את החשבון, אלא זה כבר התראה על חוב מכל מיני ספקי שירות, אז אני אתעלם, לא אפתח אפילו, לא אסתכל, לא אכנס, לא אראה מה קורה. אני בכלל אמנע מלהסתכל מה קורה בכספים, אני לא אכנס לחשבון הבנק, אני לא אכנס לבדוק את הדפי פירוט של הכרטיסי אשראי, כל הדבר הזה שישר מעורר, מפגיש אותי עם המציאות הכל כך כואבת, אז אני מתעלמת ממנה. אז כל הדברים האלה, עכשיו הבריחה הזאת, כן, זה הפלייט, מהתמודדות ישירה עם כל אלה, מה היא עושה בפועל, זה שזה לא מטופל,
זה לא אומר שזה נעצר, זה רק הולך ומידרדר, אוקיי? אז החובות הולכים ומתערמים, ואני כבר מסכנת את עצמי בזה שיעקלו לי את החשבון. אני מסכנת בלאבד, בטח בפגיעה בתעודת זהות הפיננסית שלי, ביטול כרטיסי אשראי, פתיחת תיק בהוצאה לפועל, עד לממש קריסה כלכלית ואובדן העסק ופשיטת רגל, אוקיי? זה רק הולך ונהיה יותר ויותר גרוע, כשאני מתעלמת ונמנעת מלהיפגש ולדבר ולהסביר ולהגיד, אוקיי, בואו נגיע לאיזשהו הסדר שמקובל על שני הצדדים בהתחשב במצב, אז ההתעלמות הזאת היא בדרך כלל מובילה להחמרה של המצב, אבל וזה אבל גדול. אני זוכרת את הפרסומת של פעם, לא נעים, לא נורא, אז זה לא נעים, זה מאוד מאוד כואב כל מה שהזכרתי עד עכשיו, ואני שוב, אני לא מדברת על זה מהתיאוריה, אני מכירה את כל המקומות האלה באופן אישי, חוויתי אותם, ועדיין יש לא מעט מקומות שאני פוגשת את אותה בושה כלכלית, אחרת לא הייתי מדברת עליה ולא הייתי מלמדת עליה, אבל יש לזה פתרון, יש לזה פתרון. בושה, בושה, הדבר שהכי לא סובלת זה להיות באור. אוקיי, זה הדבר הראשון לגבי בכלל בושה בחיים. יחד עם זאת, אנחנו לא משתפים כל אחד בסיפור האישי שלנו. מאוד מאוד חשוב לבחור את האנשים שאני יכולה באמת להפקיד את הסיפור הזה אצלהם בכספת, בידיעה שהם יחמלו אותי, יהיו כלפי אמפתיים. אם הם יכולים לעזור, אז הם יעשו כמיטב יכולתם לעזור לי. ואני באמת ארגיש עטופה ומחובקת, ובטח לא נשפטת או מואשמת או מבוישת בנוסף לבושה שאני כבר מרגישה. אז איך מתמודדים בצורה יעילה ומועילה עם בושה כלכלית? קודם כל, פתיחות וכנות. אנחנו רוצים לבחור את אותם אנשים שאני יכולה לשתף אותם בקשיים העסקיים והכלכליים שלי. אני מדברת על מעגל האנשים הקרוב אליי, זה לא חייב להיות מישהו שאני לא סומכת עליו, אבל כן, חשוב לשתף ולפתוח את הלב, זה לא קל לעשות את זה, ככל שעושים את זה יותר ויותר, אז מפתחים את המיומנות ויודעים איך לעבוד עם הרגש הכואב הזה, אבל אחד מהדברים זה לצאת מהבדידות ומהבידוד שאנחנו כופות על עצמנו, לדבר, לשתף, לא להישאר עם זה לבד, וביחד למצוא פתרונות מעשיים, יצירתיים, כדי לסלול את הדרך החוצה מהקושי. הדבר הנוסף זה כן לפנות לעזרה מקצועית. עכשיו, זה יכול מאוד להיות דבר ספציפי, וזה יכול להיות משהו משולב. יכול להיות שאני צריכה גם ייעוץ פיננסי וגם ייעוץ עסקי, וגם ליווי ותמיכה רגשית, נפשית, פסיכולוגית, כי הבושה הזאת לא התחילה מהיום. מי שעוקבת פה בערוץ יודעת, אני מדברת על זה הרבה, יש לה שורשים מאוד מאוד עמוקים בהיסטוריה המשפחתית שלנו, וגם בסביבה שאנחנו חיים וכיוצא בזה. כי אנשי מקצוע, ושוב, מאוד מאוד חשוב לבחור אותם בקפידה, כאלה שיש בהם מידה של אמפתיה וחמלה ורגישות, וכאלה שמבינים ללבכן ולא ילקו אתכן ולא ישפטו אתכן ולא ישפילו אתכן ולא יגידו לכם כל מיני דברים נוראים, אלא באמת באמת אנשים שמבינים עניין, שמבינים שצריך פה התערבות, אבל גם מאוד מאוד רגישה, קשובה, והרבה פעמים מה שנקרא מרחב בטוח, כי הבושה הזאת היא הרבה פעמים קשורה לטראומות העבר שלנו. אז מצד אחד לפנות לאותם בעלי עסקים שיש להם את הידע ואת הכלים ואת הניסיון המקצועי, והם עשו כברת דרך עם בעלות ובעלי עסקים אחרים ועזרו להם, כדי שבאמת הם יוכלו לקחת אותנו יד ביד, לב ולב, ולעזור לנו לבנות איזושהי תוכנית הבראה והתאוששות ויציאה מהמצב. הדבר הנוסף זה חינוך פיננסי. לעתים אין לנו מספיק ידע, או מסיבות כאלה ואחרות, אוקיי? היינו עסוקות בלהקים את העסק ולנהל אותו וזה, ולא התפנינו ללכת וללמוד את הנושא הכלכלי והפיננסי לעומק. אז כן, חינוך פיננסי. לזהות את החוליות החלשות, לזהות מה חסר לי,
להבין מה המצב, מה המצב המצוי ומה המצב הרצוי, ולבנות באמת מערכת יחסים בריאה עם כסף, החל מניהול הנכון של הכסף, שמירה על הכסף, יצירה של עוד כסף בדרכים מגוונים כאלה ואחרים, מינוף של הכסף שלנו, ולא פחות חשוב, פיתוח וטיפוח היכולת שלנו ליהנות מכסף. ליהנות לתת אותו, ליהנות לקבל אותו, ליהנות להשקיע אותו, ליהנות לאסר ממנו, ליהנות לתרום ממנו, ממש להיות ביחסים שלווים, אוהבים, עם כסף, ומענגים בסופו של דבר, בשביל מה אנחנו עושות כסף? בשביל לסבול? לא. אנחנו עושות כסף גם כדי למלא כמובן את הצרכים הבסיסיים שלנו, גם כדי להשקיע בעצמנו, גם כדי לצמוח, גם כדי לתת למשפחות שלנו, גם כדי לתת לחברה ולקהילה. אוקיי, כסף הוא כלי, הוא כלי, הוא אמצעי, הוא יכול לעשות הרבה דברים נהדרים בתוך החיים שלנו, כדאי שנלמד גם ליהנות ממנו. ברגע שאנחנו, יש לנו, אומרים ידע, ידע זה כוח, ידע זה לא כוח, ידע, התמאה של הידע והשימוש שלו והיישום שלו בתוך העסק, זה מה שהופך אותנו לעוצמתיות. ברגע שאני מרגישה שאני יותר בשליטה, שאני יותר מחוברת לעוצמה שלי, שאני מבינה, שיש לי את ה, לא רק מבינה את הידע, אלא יש לי גם כלים פרקטיים, אני יכולה ליישם אותם ולהטמיע אותם בתוך העסק, וגם יש לי כלים רגשיים, שאני יודעת איך לבסס את המערכת העצבית והרגשית שלי, ואני יודעת שכשאני משתמשת בכלים הפיננסיים, אני עושה את זה מתוך חלון החוסן שלי, כל הדברים האלה הם עוזרים לנו גם להפחית את הבושה, גם להפחית את חוסר האונים, ו... מאפשרים לנו לקבל החלטות כלכליות רגשיות בריאות, טובות ומטיבות, ותורמים כמובן לשיפור הביצועים של העסק, וגם בסופו של דבר מובילים לתוצאות כלכליות טובות יותר. דבר נוסף זה קבלת המציאות והכרה בערך האישי. המציאות יכולה להיות מאוד עגומה ולהכאיב לנו, אוקיי? אם אני... לא משנה איפה אני על הסקאלה במצוקה ובקושי הכלכלי בעסק, זה לא נעים. זה מי לא נעים עד למבעית ברמת התגובה הרגשית שלנו. אבל מה שהכי חשוב לי להגיד, וכמו שאמרתי בהתחלה, הצלחה היא לא רק הצלחה כלכלית, אלא היא מורכבת מהרבה מאוד מרכיבים, אז הערך האישי שלי לא נקבע לפי כמות הכסף שיש לי או אין לי. אני בעלת ערך גם כשאני לא עושה כלום, אני בעלת ערך גם כשאין לי כסף בכלל בחשבון, אני בעלת ערך כשיש לי הרבה כסף, אני פשוט בעלת ערך. אין קשר בין ההון שלי, like a net worth, לבין ה-self worth. Self worth. Self worth, אוקיי? אין קשר. וכל מי שצועדת במסע הגיבורה, של היזמית, של העצמאית, של בעלת העסק, יודעת, זה לא קו ישר, וזה לא רק קו שהולך כלפי מעלה, ורק צמיחה אגרסיבית. יש עליות ויש מורדות, זה חלק מהמסע של כל יזמית, ויש אנשים שהם מאוד מאוד, יש להם עסקים מאוד גדולים, ומאוד הצליחו, כולל נשים, גם גברים וגם נשים, וחוו מורדות, וגם עשו פשיטות רגל, וגם איבדו את כל נכסיהם, וגם, כן, כי זה חלק מהמסע. אז אנחנו לומדות לקבל את זה, שזה חלק מהמסע, שלפעמים אנחנו למעלה, לפעמים אנחנו למטה, ואם אנחנו למטה הרבה זמן, אז כנראה שיש שם הסיבה, יש שם הסיפור, כן? כי אם אני כל הזמן בהישרדות ולא מצליחה להתרחב ולצמוח ולסגשג, אני אומרת לכם חד משמעית, יש שם הסיפור של טראומה לא מטופלת, שהיא לא רק במערכת היחסים שלנו עם כסף, היא גם במערכת היחסים שלנו עם העסק, שלא נותן לנו לצאת, אנחנו מפתחות, איזושהי מערכת יחסים עם העסק שמשאיר אותנו ברמה הישרדותית בדיוק כמו שהיינו כשחווינו את הטראומות האלה. הדבר הנוסף זה תכנון כלכלי. זאת אומרת, ליצור תוכנית פרקטית, מעשית, בהתאמה לבעלת העסק ולא בהתאמה למי שיצר את התוכנית. חשוב מאוד להגיד את זה, שתעזור לנו להתמודד עם הקשיים, כולל מציאת מקורות מימון חדשים, הפחתת ההוצאות אם יש צורך, ובחינה מחודשת של המודל העסקי, יכול להיות שאנחנו צריכים לעבוד עם מודל עסקי אחר. דבר נוסף,
שלא מדברים איתו, אנחנו כאילו את ההצלחה ואת החגיגות ואת השמפניה ואת מי שראיתי לאחרונה שאני ככה עשתה את המיליון הראשון, אז זה חגיגה ועוגה ונרות עם המיליון, כן, כרמל אגר המדהימה, אז זה מדהים, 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 כל הכבוד, ואני רוצה להוסיף על זה, תחגגו את ההצלחות הקטנות לאורך כל הדרך, ולא רק שהגעתי ליעד. כל יום, כל יום, כל יום, אני אגלה לכם סוד, סוד לא כמוס, כל יום אני עושה שני דברים, מול שותפה שלי בקנדה. אני מספרת משהו שאני מתביישת בו, ברגע שאני מספרת אני מפחיתה את הבושה, תמיד קשור לכסף, ואני מספרת, אני חוגגת משהו. לחגוג, לפעמים לחגוג זה שקמתי מהמיטה, לפעמים לחגוג זה שהצלחתי לעשות את הסרטון, לפעמים לחגוג זה שהיה לי שיתוף פעולה מוצלח, או שיצרתי קשר עם מישהי שפתאום אני אומרת, וואי, אנחנו מדברות את אותה השפה, כל הזמן, כל דבר קטן שקורה לאורך הדרך, אני רוצה לחגוג אותו. אני לא מחכה להגיע רק ליעד. אני רוצה לעודד את עצמי וכל בעלות העסקים האחרות להתמקד גם בהישגים הקטנים. עכשיו, הרבה פעמים זה תלוי באיך, בבית הגידול שלנו ואיך ההורים שלנו התייחסו. אם ילדה או ילד לצורך העניין, ההורה העריך אותה על הדרך, על המאמץ, על הנחישות, על ההתמדה, גם אם לאורך הדרך הדברים לא בדיוק הסתדרו ולא הצליחו, ולא רק חיכה שהיא תחזור הביתה עם הציון, עם הציון, ולהגיד למה קיבלת רק 98, אוקיי? שזה גם לא להעריך את זה, אבל קיבלה 98. על השתי נקודות האלה, כאילו אתה רואה את מה שלא. אז זה מאוד מאוד תלוי באיזה הורים היו לנו. אם הם ראו את מה שעוד אנחנו צריכות כדי לעמוד בציפיות שלהם, או לא הריחו אותנו לאורך הדרך, יש סיכוי טוב שזה מה שאנחנו עושות לעצמנו גם בעסק שלנו. אז חלק מהריפוי וחלק מהשינוי, זה להגיד, כן, יש לי מטרה ויש לי יד, ואני מאוד אשמח להגיע אליה, מבלי להרוג את עצמי בדרך לשם, כן, בתחושה שהיא באלימה עם מי שאני, משהו שעושה לי נעים כדי להגיע לשם, ויחד עם זאת, אני כל יום מסתכל על הדרך, ואני גם אתמודד עם הכאב שאני נפגשת איתו, וגם אחגוג את ההישג הקטן הזה. זה לפעמים הישג רגשי, לפעמים זה איזושהי פעולה שעזנו לעשות, לפעמים זה באמת משהו שבאמת בפועל השגנו, שזה הצעד הקטן בדרך למטרה הגדולה שלנו. אז אנחנו לא מחכות עד לסוף הדרך, אנחנו חוגגות כל יום. כל יום. מי שמכיר את המושגים האלה, אני מדי פעם מזכירה אותם, יש טריגרים ויש גלימרים. טריגר מפעיל אצלנו כאב. אז אם אני עכשיו עדיין במצוקה, ואני אכנס לחשבון הבנק שלי, ואני אראה את המצב, זה יכול לתרגר וזה יעשה את הבושה הכלכלית, נכון? ואז אני ארים טלפון לחברה שלי מקנדה, ואני אגיד, הסתכלתי היום בחשבון הבנק שלי, ויש שם רק 200 שקלים. זה בקושי מספיק לי לאוכל לשבוע. ואני מספרת את זה. ומהצד השני, אני חברה, בא והביאה לי אוכל לחג שבועות. שפע. אז זה גלימר. הגלימר זה האכפתיות שחוויתי, הנדיבות לב שחוויתי, הרוחב לב שחוויתי. אוקיי, אז זה גם גלימרים. גלימרים זה הרגעים האלה, הרגעים הקטנים של העונג בחיים שלנו. אז זה מה שאני מדברת עליו, גם וגם. אז מה אני רוצה להגיד לסיכום, לסיכום הסרטון הזה? קודם כל, אם אנחנו מתמודדים בעזרת הפתיחות שלנו והכנות שלנו, ואנחנו עושות פעולות, כן, על בסיס יומי, מתייעצות ופונות ומבקשות ומקבלות עזרה, ופועלות כדי לשפר את המצב, גם הכלכלי וגם העסקי, ואנחנו עושות כל דבר שאנחנו יכולות כדי גם לחזק את הביטחון שלנו. בושה יש לה קשר לאומץ לב, אוקיי? אבל הבושה אומרת, אני אשים את עצמי בחוץ פגיעה חשופה, שוב, במקומות שאני בוחרת לעשות את זה, זה יהיה הצד של האומץ, צעד של האומץ, וככל שאני יעשה יותר, כך אני גם שוב אחזק את הביטחון שלי ואת הערך העצמי שלי וכולי.
אז כמו שאמרתי, לסיכום, סיכום, סיכום. בושה כלכלית היא, קודם כל, זו תופעה נפוצה. היא לא מדוברת, אבל היא תופעה נפוצה בקרב בעלות עסקים, גם בעלי עסקים ובעלות עסקים. אני אומרת שוב, לא הייתי מדברת על זה, לא הייתי כותבת על זה, לא הייתי עושה על זה סרטונים, אילולא חוויתי ואני עדיין מתמודדת איתה בחיים האישיים, כלכליים, עסקיים שלי. אבל חשוב שתדעי שאת לא לבד, אוקיי? את לא לבד. יש כמוך עוד הרבה מאוד אנשים. אז שוב, ההזמנה להיות כנה, להיות פתוחה, גם עם התחושות שלך, קודם כל מול עצמך, ואז בצורה מושכלת לבחור את האנשים שאפשר לפנות אליהם, לחפש את העזרה המקצועית, לשתף את הסביבה הקרובה, כדי שיסייעו לך ויעזרו לך, יקשיבו לך, יתמכו בך, אוקיי? כדי שתוכלי לצאת גם מחוזקת מהמשבר, וזה מאוד מאוד מרגש ומחמם לב לעבוד עם אנשים שרואים אותך ומקשיבים לך וחומלים אותך ורגישים כלפייך, וגם מושיטים יד ונותנים לך את כל מה שאת צריכה כדי לצאת מהמקום הזה. העסק שלך הוא חלק ממסע הגיבורה שלך, והיכולת להתמודד עם הקשיים האלה שבדרך, גם הרגשיים וגם הכלכליים, הם חלק בלתי נפרד, בלתי נפרד מהדרך גם לרווחה, גם לשגשוג ולהצלחה וגם ליצירת עסק שהוא רווחי. מה עושים עם כל הידע הזה? מה עושים עם כל ההבנות האלה? מה עושים עם כל ה-aha moments וכל התובנות וכל האסימונים שנפלו כרגע? קודם כל, ההזמנה הראשונה שלי זה ללכת, במיוחד אם את בעלת עסק, ואמרו לי, למה לא עשית כזה לשכירים? אז כרגע אני מדברת לבעלות עסקים. יש שאלון לאבחון עצמוני, והפעם שדרגתי אותו, כי זה לא רק שאתן ממלאות את השאלון, אלא בסופו יש לכם את האפשרות, אחרי שניקדתם את התוצאות שלכם, לראות איפה אתם על הסקאלה מבחינת רמת הבושה הכלכלית שלכם. אז קודם כל ולפני הכל, בואו תסתכלו בלבן של העיניים של הבושה הכלכלית, תעשו את שאלון האבחון העצמי של בושה כלכלית לבעלות עסקים, אני אשים את הקישור מתחת לסרטון, תתחילו עם הצעד הזה. מי שרוצה לקחת את זה ואומרת, וואו, רואה את הניקוד, מבינה שיש לה רמה של בושה כלכלית גבוהה או גבוהה מאוד, מוזמנת לפנות אליי ולבדוק ביחד איתי מה הדרך הטובה ביותר לטפל בזה, בין אם זה בעבודה אישית איתי, בין אם זה בסדנאות שאני מציעה שנקראות של מי הבושה הזאת לעזאזל. אז יש סדנה ממש ממש בקרוב, ביום ראשון, עכשיו אני מקליטה את הסרטון הזה, אז הסדנה היא ב-16 לשישי, ואם לא תגיעו אז למועד הזה, אז יהיו עוד מועדים, אוקיי? אנחנו נסיים את הסרטון הזה. אני מזכירה לכם, תעשו לייק אם קיבלתם ערך מהסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם רוצים לקבל התראות על סרטונים שאני מעלה כל שבוע, תכתבו תגובות אם אתם לא רוצות וזה בסדר גמור לכתוב אותם בצורה גלויה כאן מתחת לסרטון, כי אני נוגעת בנושאים רגשיים שהם נפיצים, אז אתן תמיד מוזמנות לכתוב אליי בהודעה פרטית בפייסבוק, למייל שלי, או בהודעה קולית, או מוקלטת בוואטסאפ. תודה רבה על ההקשבה, על המוכנות והאומץ לב להסתכל לבושה הכלכלית בלבן של העיניים, ונתראה בסרטון הבא. ביי.